מציב יום יהודה אזולאי בן בת שבע, חזרה בתשובה שלמה, זיווג הגון, פרנסה טובה, טיסות בטוחות ונחיתות רכות, וחזרה לתפילות בנץ, לקבוע עיתים לתורה ובית מדרש קהילות פז, אמן. ממשיכים בחיזוק בעבודת השם. הדרך אל הגדלות. אם נתבונן בתולדותיהם של גדולי ישראל, נוכל לראות כי לרגעים מעין אלו, רגעים של התעלות בעקבות ניסיון או התמודדות, היה חלק מכריע בתעלותם, שכן ברגעים האלו תמון כוח רוחני כביר ונשגב, כוח שיכול להביא את האדם לידי כך שיפקיר את עצמו ויקדיש את כוחותיו למען המטרה שנתגלתה לו. דוגמה לרגע כזה נזקפת גדלותו של אחד מגדולי הדורות האחרונים במעשה הנפלא שנשמעתה. הגאון רבי חזקיהו מדיני, בעל השדה חמד, זכר צדיק ברכה, סיפר פעם לאחד מבאי ביתו כי בצעירותו לא הצטיין בכישרונות מיוחדים. וכי שערי החוכמה נפתחו בפניו כאשר היה מבוגר יותר. בזכות מעשה שהרע עמו, וכך הוא מספר, ביותי אברך צעיר לשנים, למדתי בכל אל אברכים, שהחזיק אותו גביר גדול על חשבונו. לא נמניתי על בעלי הכישרונות הגדולים, אך שקעתי על תלמודי ועשיתי חיל. ייתכן שכך הייתי ממשיך לשבת וללמוד בשקידה, אלא שכאן קפץ רוגזו של אחד מבני החבורה שכינה בי, והוא החליט לעליל עליי עלילה שפלה. שיחד משרתת ערבייה שהייתה באה בכל בוקר נקות את בית המדרש, וסיכם איתה שתוציא עליי שם רע, ותפרסם ברבים שכשהיא באה בבוקר השכם לבית המדרש לנקות, אני מפתה אותה למעשים לא צנועים. באחד הבקרים הגיעה המשרתת, הרימה קול צעקה והאשימה אותי בהתנהגות בלתי צנועה. מיד התקהל במקום קהל רב והצביעו עליי באצבע מאשימה, בצביעות, וחרפו וגדפו אותי עד מאוד. מאחר ולא יכולתי לשאת את הבושה האיומה ולעמוד בביזיונות העצומים, נאלצתי לעזוב את הישיבה ולברוח מהאזור. ואין צורך להאריך אודות חילול השם הנורא שנגרם על ידי, על ידי העניין. היחיד שלא האמין אפילו לרגע על דברי הערבייה היה ראש הכולל. והוא היה משוכנע כי שקר ענתה בי הערבייה, ולפיכך פיטר אותה בשלחם הישיבה. תראו באיזה קלות אנשים מקבלים שמועות צ'יק צ'ק. אחד מבני החבורה, בום, טרח. והנה, לאחר תקופה מסוימת, כאשר קלו דמי השוחד מהכיס של הערבייה, החלה חושבת על מצבה. ועכשיו הבינה שאם עד עתה הייתה מסודרת בעבודה קבועה שפרנסה אותה בכבוד, כעת תצטרך לנוע ולנות כדי לחפש טרף לעולליה, והכל בגלל כמה דינרי זהב עלובים. לפיכך נמנתה וגמרה לבוא לפניי להתחנן שסלח לה על העוול הנורא שגרמה לי, והבקשה הייתה בפיה. הועיל והפרנסה אינה מצויה בידה, היא מבקשת שישתדל בעבורה אצל בעל הבית שיחזיר אותה לעבודה כמלפנים. הערבייה הבטיחה לי שהיא תלך ותפרסם ברבים את כל האמת, והיא תאמר זו עלילת שווא, ושאחד האברכים שיחד אותה בממון כדי לפרסם את העלילה. באותו הרגע מספר השדה חמד, עמדתי בפני התלבטות נוראה.
מצד אחד שמחתי על ההזדמנות שיחלתי כל הזמן לנקות את שמי ולטהר אותו מהשמה נורא. מצד שני, שני צדדים למטבע. החילול השם שכתוצאה מהעלילה כבר נגרם. ואילו אם יתפרסם עכשיו הסיפור האמיתי, יצא עוד חילול השם אותות ההתנהגות המבישה של האברך. כל זאת מלבד הביזיון הנורא שיגרם לאותו אברך עצמו. אז סברתי שמוטב שאמשיך לסבול חרפתי בדומייה עד יעבור זעם, ובלבד שלא לעורר חילול השם ומהומה מחדש. ההתלבטות הייתה קשה מאוד. עמדתי בניסיון. פניתי למשרתת, אמרתי לה מה שאינך מבקשת, שאשתדל בעבורך אצל הבעל הבית אני מסכים לעשות, אבל אני אוסר עליך באיסור גמור לספר לי איש את דבר השוחד והעלילה. באותה שעה שקיבלתי את ההחלטה כל כך קשה הזו, שעלולה הייתה לסכן את עתידי בעולם התורה, הרגשתי איך שערי החוכמה נפתחים בפניי, ובמקום הנזק שחששתי שיגרם לי כתוצאה מההחלטה, זכיתי לסייעתא דשמיא במידה בלתי מצויה, ושהביאה אותי עד הלום לכתוב את כל הספרים של השדה. מאחר וההתמודדות עם קשיים היא זו שמביאה את האדם לידי גדלות, ברור איפה כי דווקא זמנים של רפיון ושל חולשה הם הזמנים המיוחדים המסוגלים להתעלות על ידם. דווקא בזמנים האלה חבויות הזדמנויות רבות שאדם צריך לשמר, לא לאבד אותם. אחד הזמנים זה בין הזמנים. אם אדם נצל ימים אלה כראוי, אין ספק שהוא יזכה להיות גדול בישראל. כמו שכתב הגאון רבי משה מרדכי שולזינגר, שלי, זכר צדיק וברכה, בשם מרן הסטייפלר, זכרונו לחיי העולם הבא. יש בחורים שחושבים שבין הזמן, בין הזמנים זה זמן הפטר, ופטורים מלימוד התורה, אולם זו טעות. אין זמן שיכולים ללמוד בו, והוא מופקע מחיוב לימוד התורה. ויודע אני, אומר הסטייפלר, מכמה וכמה שנהיו גדולי תורה דווקא בזכות זהירותם להקפיד על הלימוד בבין הזמנים. יש בזה שני טעמים. הראשון, מפני שבזמן הזה יכול הבחור ללמוד במקום שליבו חפץ, מה שאין כן בזמן של הישיבה שהוא מוגבל לסדר של כולם. בטעם השני, מפני שיש הרבה יותר סייעתא דשמיא כשלומד בזמן שאחרים מזלזלים ואינם לומדים. כמו כן סיפר הגאון רבי שמואל טרוביץ, זכר צדיק לברכה, רב וראש ישיבה בראשון לציון, מחבר ספר מעדני שמואל, שסח לו הרב הגאון דוד צבי זילברשטיין, זכר צדיק לברכה מתל אביב, שהיה נוכח פעם אחת אצל מרן החפץ חיים, זכרונו לחיי העולם הבא, ושאל אותו שאלה, במה זכה הגאון רבי עקיבא איגר שנתייחד כל כך בדורו והגיע לדרגות שהגיע והתקבל להיות פוסק גדול ביותר ותורתו תאוות נפש של כל לומדי התורה? ענה לו החפץ חיים, בכל דור ודור יורד שפע של סייעתא דשמיא לאותו דור לזכות בחלקי התורה. כיוון שבדורו של הגאון רבי עקיבא איגר החלה תנועת ההשכלה להתפרץ בעולם, הרי שכל השפע של התורה שירד לאותו דור נשאר בלתי מנוצל, ולכן הגאון התאמץ כל כך בלימודו וזכה בסייעתא דשמיא כנגד כולם, והוא נטל את כל השפע המיוחד שלא נוצל בדור. כך כתוב על אברהם אבינו, שהם מנוח ועד אברהם עשה דורות, שהיו באים ומכעיסים פני כזו, עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. אותו פרינציפ. כל המשפך של כל סייעתא דשמיא, הכל נפל על בן אדם שעמיד את דת השם. וכן אמר פעם הגאון, רבי משה זריצקי, זכר צדיק לברכה, הרב של קרקור, לקבוצת תלמידי ישיבה, דעו לכם, יש מעלה מיוחד לעסוק בתורה דווקא במקומות שוממים מתורה.
שכן השפע האלוקי להשגת התורה מושפע בכל מקום ומקום, אלא שבמקום שבו בני התורה רבים, מתחלק השפע בין כולם, וכל אחד זוכה רק למעט. אבל במקום שבני התורה מועטין בו, ואין שם לומד אחד בודד, זוכה אותו היחיד להשפעה וסייעתה דשמיה כנגד כולם. ואכן למעלה מיובל שנים, שקד בקרקור על תלמודו, ושם כתב את חידושיו על הרמב״ם ועל סוגיות שונות. ראשי ישיבות נהגו להציגו בפני תלמידיהם שיצאו לעולם הרבנות, כסמל ודוגמה לגדלות תורנית, לצד העיסוק בצורכי הכלל. באומרם רבי משה זריצקי מחייב את הרבנים. אכן, בימי בין הזמנים ניתן לזכות יותר, באשר מזומנים הם יותר גאים ומסוגלים לגדלות. אולם כאמור, גאים כאלו ניתן למצוא גם בזמנים רגילים, על ידי התגברות בזמן בו הניסיון גדול במיוחד, וכשההתמודדות עם מצב קשה וחריג, אדם זוכה להתעלות ולתרומם מעלה-מעלה. דוגמה לזה, אחד מגדולי דורנו זכה לקנות עולמו בשעה אחת של התגברות. בשנות התרע, כאשר הגיע לירושלים האוטו, אוטו, זה היה נקרא אוטו, הממונה הראשון, ונסע נסיעת בכורה ברחוב יפו, יצאו גם בני הישיבות עם שאר אנשי העיר, והתגודדו לראות את הפלא. אולם בחור אחד קיבל שלא ללכת אחרי חשקת הנעורים, קוראים לבחור הזה שלמה זלמן אוירבך, של ימים צמח והיה גדול דור ופוסק דור. שלוימה זלמן הצעיר כבש את הסקרנות הטבעית ותמן עצמו בבית המדרש כשהוא משנן את תלמודו. ברגעים אלה סיפר, נחרטה ברית עולם ביני לבין התורה. אותו דבר היה עם הרב אליושי, מספר על עצמו גם. פעם הגיע אחד החזנים המפורסמים בעולם לירושלים וכולם רצו לשמוע אותו. בדרך שהוא רץ כמו כולם, כמו כל אברכים, פתאום עלה בדעתו, מה זה? לאן אני רץ? לשמוע חזנות? במקום לשבת ללמוד תורה? חזר בחזרה. הוא אומר, זה הייתה תפנית, ומשם עלה להיות פוסק הדור. פעם סיפר הגאון רבי שמואל ווזנר, זכר צדיק ברכה, בעל שבט הלוי, בעיר קרקה, שבפולין, התהלך גאון עצום, מהמופלגים הגדולים בפולין החרדית לפני השואה. השם שלו רבי יוסף שטיינהרטר, השם ינקום דמו. הגאון הזה שלט עוד בבחרותו בכל מכמני הבבלי, הירושלמי, בספרה, בספרה, ידע בעל פה את כל ארבעת חלקי השולחן ערוך. פעם פגשתי אותו, ביקשתי שספר לי איך זכה לכתר תורה כזה, שגם בפולין של אז, שהייתה מלאה בחכמים וסופרים, הוא נחשב לנדיר במיוחד. רבי יוסף, השם ינקום דמו, לא כיחד, ואמר את האמת. היינו חבורת בחורים, שסיכמנו יחד, כי מדי יום שישי בצהריים, נתלבש כבר בבגדי שבת, ונבוא ללמוד בבית המדרש את הסוגיות הקשות בשס. פה מקדימים לבוא בערב שבת, עם בגדי שבת, ולומדים את רש"י עם המפרשים עליו. וכתוצאה מכך, הייתה לו סייעתא דשמיא מיוחדת, ובזכותה הגעתי לאן שהגעתי. הרי לנו, כי דווקא לימוד תורה בזמני הרפיון והקושי, כל אחד וקשייו שלו, הוא שמעלה את האדם ומרוממו למעלות עליונות. ובזכות זה זוכים להיות גדול הדור. היה בדין בירושלים הגייבת בנגיס, זכר צדיק ברכה, של העדה החרדית, והוא סיפר, הוא גמר את השס 101 פעם. והוא סיפר, פעם אחת הוא עשה הזמנה לסיום השס, כמויות של אנשים, מה שהוא לא עשה בשום סיום שס. וכולם התפלאו,
מה נשתנה הסיום הזה משאר הסיומים? אז הוא סיפר. זה סיום השס של 5 דקות. מה זה סיום? אומר, אני פשוט ניצלתי כל 5 דקות, ועוד 5 דקות, ועוד 5 דקות, וככה מכל 5 דקות סיימתי עוד פעם שס. זאת אומרת, אם אדם יודע לנצל, אפילו לשנן, אפילו שעובדים בבלטות, אפילו שעובדים בצבע, אפילו שעובדים, לשנן מה שאתה יודע, או לשמוע ברקע דברי תורה וכו', לא מפסידים, רק מרוויחים. גם שעוטפים את הצינורות, אפשר. הכל אפשר. גם שצובעים, הכל אפשר. שאלה, אם זה מונח בקופסה, או לא מונח בקופסה. נמצאים בעבודה, בכל מקום, לזכור את האלוקים. שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה כלל גדול במעלות הצדיקים והחסידים ההולכים לפני השם יתברך. רבי חנניה בן עקשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל. נפיק כוח רבו לעולם תורו ומסורת. שנה אמור אדוני חופש למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר.